יש הבדל בין חבורת האפסים שהתקפצה פה בכיכר השעון וסמכו להיט בזמן שיש אזעקה, לבין מלא אנשים שגרים פה בדו-קיום, בכיף, באהבה, שנגלים בדיוק כמוני, בדיוק כמוני, ממה שקרה שם אתמול. אף פלטפורמה תקשורתית לא באה לשאול על התחושות והחוויות של אותם מפגינות ומפגינים. מתמללים את הפלסטינים, מתמללים את התחושות שלנו, את המחשבות שלנו, את הרצונות שלנו. עד כמה זה מתנשא? זה לא רק לא לראות אותנו, זה גם להשליך עלינו את החששות שלכם, פחדים שלכם, מחשבות שלכם. זה היה רגע עבור הצופה הישראלי. בשבילי זה היה להמשיך את ההפגנה שהיא כבר התקיימה. אני לא מוכנה להיכנס לשיחה אחרי שכבר התגבשה דעה עליי. זה התנסות פרופר. זה לא לראות אותי, זה לראות את המחשבות של עצמך, זה מונולוג שלך עם עצמך. ואני שם תפעורה. תכירו אותי, תחיו איתי ולא מעליי, תבינו טוב מאוד מי אני. תתנסו, תייצרו יחסי כוחות מאוד ברורים, תנסו לטשטש ולהעלים את הזהות שלי מתוך המרחב, וגם בסיטואציה הזאת אתם תדעו מי אני, כי אתם תראו את ההתנגדות שלי. כשיש דינמיקה של יחסי כוחות מאוד ברורים, של שולט ונשלט, השולט לפעמים הוא די כזה בהיי של שחרות, מה שגורם לו גם לחשוב שכל האנשים תופסים את המציאות בנקודת מבטו.